נראה שמי סיים מסלול בנחל, היה לוחם. דיברתי איתו בבוקר של השביעי לחודש הארור בשבע וחצי בבוקר. הוא אמר לי, אבא, יש פה בלגן ולא מאמין מה קורה, אני חייב לצאת. הספקתי לצעוק לו שישמור על עצמו. הוא לא חזר. מה שמטריד אותי כיום לגבי הקורבן שהוא אני ועוד מאות ואלפי אנשים שילמנו, זה האם המדינה שווה את הקורבן הזה. האם נדע לצמוח מפה ולשנות את כל מה שמקולקל במדינה הזאת. כולם רואים אחרי השבר שכל המערכות האזרחיות, כל השרים, לא מסוגלים, לא יכולים. המדינה פשטה את הרגל. אנחנו צריכים להתחיל לעשות מילואים לא רק בצבא, אלא גם בציבוריות, גם בפוליטיקה וגם במגזר השלישי. מגיע לנו אנשים אחרים, מגיע לנו מנהיגים אחרים. לא מגיע לנו קארי שפרס הדברים החוצפנים ושילכו להגזל. לא מגיע לנו בפורים, לא מגיע לנו דודי אמסלם, לא מגיע לנו שמחה רוטמן. אומרים שאלוהים לוקח את הטובים ביותר, זה לא נכון. הטובים ביותר מסתערים, הטובים ביותר מתרסים, הטובים ביותר חוזרים על הזולה. אנחנו חייבים להתלכד עכשיו יותר מתמיד ולעשות מעשה. לבנות מחדש את הדרך שלנו כעם, כמדינה, כאור לגויים. אנחנו, רק אנחנו יכולים לבחור מחדש איזה מנהיגים אנחנו רוצים, איזה ערכים אנחנו מוכנים למות עבורם, איזה חברה אנחנו רוצים להיות, ואיזה עתיד לבנות למען הדורות הבאים.